כל החברים, היום נעשה סרטון של פורטנייט באטל רויאל. היום אנחנו עם אלמוג. אלמוג, תגיד היי. אלמוג. אלמוג. איפה הוא? זה לא משנה, נקפוץ בפלזנט פארק. איינו, בפלזנט פארק. טוב, אל תדאג. אלמוג, אתה. הוא כנראה לא שם לב שהתחלתי לצלם. יאללה, איפה? אני אלך איתך לדובאי. קפצו איתנו אנשים? מי הם סתם? איפה? אני רואה אחד פה. אני לא רואה איפה. אני רואה אחד. אני בית לידך. אז תלך לבית של עדי. אני אלך לזה פשוט. זה בית הכי טוב. יש פה טבעה? לא, אין טבעה. לא מצאתי אותה. יו, סייפר פסיה. למה אני פה שחור? אתה אוהב סייח אותך, נכון? אתה אוהב סייח. לא ממש. אני אפנק אותך. אני לא אוהב כל כך סייח, אבל... מה, תמיד את זה. לא. או, פיסטול... או, אני בספרסור. מה, אני אוהב את הפיסטול הזה. כן, גם אני. פיסטול טוב. כן. עליף אותו על הלב שעשרה, עליף אותו על אייר. אלמוג, אנחנו לא בבטל גראונדס, רק שתדע. נו, אייר, יש בו גם בפורטנייט. לא משנה. מה? לא משנה, אתה לא טוב. אמרתי שהוא עדיף על אייר. כאילו, אייר, נגיד, נקיל. הלב שעשרה, כאילו, ככה נשאר אפור. אפור. כן. נראה לי הולך איפה שאתה בדרך. אוקיי. נראה לי. יש פה תיבה למעלה? אין לי שוטגן. מזל טוב. אמרתי שאין לי שוטגן. אוקיי, אז אין לך שוטגן. וזה נחס. לך יש? כן. אתה מזליסט אתה. גם יובל למעלה. אני לא מאמין. אני חשפתי את הפאקינג כתיבה. אקדח סופרסור לג'נדרי. מה, מצאת? כן. אפיק. יש לי לג'נדרי. אולי נחליף אלא... אולי נחליף. לא נראה לי. אבל איפה אנשים פה? מי בא? מי בא מהקוד? מי בא מהקוד? אלמוג, יש פה פאמפ. אבי. עוד כדורים אבל. אה, בעצם... לא, לא שיש לי, יש לי. עשיתי מלא מהאמו... אומו בוקס. אומו בוקס. איפה? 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 שם. ולמה אתה הורד? אין לנו כל כך כדורים. יש לי 46. או, 20 יש לי. לשעת גן שלי 20. גם לי יש. נה, אין בובוקסים. אלמוג, אולי תשתיק את הטלפון? לא חשבת שזה יעזור? אה, ברור, ברור. שלא. אל תיכנס לבת שלי. לא, אני רוצה את הטיפה. קח אותו, מה אני אגיד לך? לא משנה, כבר לקחתי אותו. מה אמרתי אלמוג? מה אמרתי? היה שם SMG, מה? לא, אבל מה אמרתי? קח אותה, מה אני כבר יכול לעשות? איפה SMG? אני רוצה אותו. בעצם עדיף שלא. אמרת? אמרת ש... לא יודע מה. בסדר, קח אותה. אמרתי. איפה האנשים פה? איפה דו נראה לי אחד ו... אה, יש כאן את השיל... ספלוח דיוק. ג'וס. מה? לא משנה. אין לי שילד. שילד האפיק. I don't have שילד. אהבתי בו שיח. לא בא לי שיח. הוא לא מתאים לי כרגע. הוא לא מתאים לי כרגע. תבוא מאוחר יותר שיח. מה אתה מעדיף? ברסט או M16? אני לקחתי M16 כי זה החוק ועדיף על... רוצה M16, רוצה M16. אבל בוא קח 10 בנדג'ר. מה אתה בטבע? שילד? אני שותה אותו? בוא קח בין 10 מנדג'ס. יש לי מנדג'ס. יש לי את הג'וסי ג'וס.
הנה פה יש... קח את הדבר הזה. כן, אל תיגע בסנייפר, אתה לא רוצה אותו? אני רוצה אותו. אמרתי אל תיגע בסנייפר. לא, יש גם פה סנייפר ירוק. איזה סנייפר? איפה סנייפר? הנטר. זה סנייפר זה. עשיתי איתו קיל. יש לי בולט. לא, גם אני פגעתי בו, אני פגעתי בו. קח שיח, אתה רוצה שיח. אז איפה השיפול? שיבל לך הם איך תופו. הוא לא סתם מזיתה. הנה, פתחו פתיבה. או שזה פתיבה פתוחה או לא? זה לא פתיבה פתוחה. פאק, איפה הם? מה? אתה סתם הזה, נגיד ככה. עוד שיפוי. מה זה? אל תיגע בברס. קח את האוזל, אל תיגע בברס. חכה, אני אכניס גול. לא. לא, אני מכניס גול, זוז. זוז, אני עמד בשער. זוז. הופה, הופה, עכשיו, עכשיו. מסי עם הכדור. עובר את פיקה. לא פיקה, את רמוס. לא. זה! בחוץ. לא! הכדור עף על האוהדים. למה? הכדור מתקדם. נשבע לכם, הלכו מפה אשכרה איפה הם. גול! מה, שומעים את זה עד לפה? גול, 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 גול. לא, אין פה כלום בביירה הזאת. גול! עכשיו עצים, אני עם 300 עצים. אני ב-57, אבל מה אכפת לי מעצים? עוד גול! או לא נכון, עצר על הקו. שנייה. לא זה. גול! שעד גאנס. מה עדיף במפ? במפ. 2-0 כבר. מה אני אעשה עם השילד הזה? לא, יש פה שילד ביג שילד. אין לי מה לעשות את זה. אני משאיר אותו פה, אין לי מה לעשות. אם אתה רוצה תיקח. עוד גול 3-0. טוב, אלמוג כבר הובס רשמית. אני אעשה לוט, אני לא אשחק. הובסת רשמית. ברור. עוד שיח. או בגרנד לאנצ'ר, עוד בגרנד לאנצ'ר. כן, אני אקח את הגרנד לאנצ'ר. ויש פה שילד גדול, הוא במחסן. מחסן. לא, תעזור לי. בשמחה רק. אני צריך. איפה הגרנייד לאנצ'ר? בוא בוא, נראה לי לא בזון, נראה לי לא בזון. כן, גם לא, אני חושב. אני בוא נבס, יס. רואה אותם? לא. אני בניתי פה לסטיק. איפה הם אלה, הסטומים האלה? לא אוהב את הסטיק לעשות לוט. לקחתי את הגרנייד לאנצ'ר. הוא רואה בו נעופנית בכלל, אני לא רואה אותם פה. חכה להם. אין להם, לא רואה אותם. שכן לי די פעם לאחור, בוא נתקדם. בוא בוא. קם קם קם. הם קם, הם קם. הנה הם, הנה הם! הם לא בזון? לא, הם בזון. או, ראיתי. אחד פגוע, אחד פגוע! ראיתי. תעזור לי, אסירה בהם! אני מת! רגע, אני אגף אותם. לא, תעזור לי! לא, אל תגף אותם, הם יהרגו אותך. תעכב אותם. אני לא יכול לעכב אותם. הוא פורס. לא, לא, נוק. נוק. אני יורדתי אותו, לא אתה. אני חושב. אני יכול להרוג אותו בך. מת. לא, אני חייב שילד. איפה, אני הולך לקחת את השילד שהיה פה במחסן הזה. כי הוא עולה את הסון, אנחנו מתים. יש לי מדקיט. לא, קשרים אליי עכשיו בדיסקורד. נו, מי זה? אלמוג, יש פה מדקיט. יש לי, יש לי. אתה יכול להרעיש מזה, אתה מרים לי אותה? אבל, טוב. עזור, תרים, תרים, תרים אותה. אני אחר כך תביא לי. עזור, חייבים לאופן. וואו, אלעד. אלוהים, איך תהיה לי אותה, אתה לא מבין. גם אני.
וואו, כל כך מתאים. אני חושב שלא נראה לעזור לזה משחק, בבקשה. כן, כמו בסרטון הקודם. זה עוד הכי גרוע. יש כדורים לסנייפר אולי? אולי, רגע, אני אבדוק. נבדוק אחר כך, אחר כך, לא זמן, עכשיו. יש לי 16, יש לי בולט. יואו, פגעתי בו הדשוט עם הבולט. יאללה, איזה הדשוט. לא, וואי. אה, זמן קרוב! כן. תודה על המדרגות. נעבור דרך המים? אני חושב שכן. תבני, אתה פוק! אובה, בואי לי. וואו, אלמוג. זה לא חכם, אלמוג. אוו, עליך? לא, איך... יוכים בנו, נראה לי. לא, רמנו, כן, אין לי יצים. תמשיך לבנות, אין לי מטר, אין לי כלום, תבנה. וואו, גם ניק, ספאק. אמרת שיש לך 300. אה, מזבזתי הכל. נו, לא אנחנו צריכים לעבור במים האלה. ספאק, אלעד. מה יורים בנו, לא? מה לא, איזה יורים בנו? איזה יורים בנו, כן. אני לא יכול לבנות פה, אלעד. כן, אפשר לבנות פה מים. פאק. פאק, זה עלינו נראה לי. לא שגם זה לא עלינו, לא יודע. אולי זה כן, בואו. חייבים לחצוב, חייבים לחצוב. אני עם 40 שבעץ. אני עם 6. תשאיר את העץ, מה, תשאיר את זה. אני כבר... אני רואה בניות כיוון סאוטווסט. בניות כיוון סאוטווסט. סאוטווסט? אתה לא רואה בניות? סאוטווסט או סאוטווסט? סאוטווסט. אה. ראיתי כן. ראיתי את המשחק. אני לא רואה אותה. תצלוק. אה, חק. ככה קראו. למה אתה רואה? למה? נו תבנה! חתיכת אוטיסט! או בבוי, או מיי גאד, די. אוי! אה, משתיים, מיכל, אה, הוא בא לסיים אותי. די, איזה מניאק. למה הוא מניאק? למה? למה אתה חייב לסיים אותי? למה? אני, יו, אני לא הולך למים, אני רץ למים. לא, אז תכנס. אני שוכל למים, בטח שכן, הם לא רואים אותי. לא! זה יום אותך. כן, מי מסיים? מי מסיים? מי? זה בן אדם. איי. כל כך הרבה ציוד. טוב, אני ארוץ לזון. לא, תחכה להם. לא זו נמצא לבנים. אני אחכה להם בזון. דבי. בזון. מה עם קיל את ה... יח, שרה? עם קיל. לא, מיכה. לא. מה, יש לכם 16? כן, ירוק. אני לא משחק עם 16. זה משחק עם בר, משחק עם בר. עדיף על בר סטאפור. מה עדיף? עדיף עם 16 על בר. יואו, לך לדרופ. זה הגג של דסטי. איך לך לדרופ, איך? טוב. אני מבין סקאר. קונה לשים מדרגות. יש שם שילד. איפה אתה? אה, נכון. עזוב, עזוב את השילד. לך לדרופ, בטוח יש שם שילד. אחר כך תיקח אותו. עליך? כן. עליך. לא, הוא עושה רוקט לי לדרופ! הוא עושה רוקט לי לדרופ! נשבע לך, תעלה לדרופ, תעלה לדרופ! תעלה לדרופ! הוא עושה רוקט לי לדרופ. רוקט רייד לדרופ הוא עושה, נראה לי. פתח, פתח, פתח. פתח, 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 מה נדמה שלך? חכה קודם, אני אבנה. אני לא יכול לבנות פה, נראה לי. פתח אותי. מה? רק הוא. מה אתה נופל? היה... אה, יש שם עוד דברים. תעלה, תעלה מדרגות. לא, לא, מה אתה עושה? מה זה היה? קח, קח, קח את הסנייפר, מה אתה עושה? קח את הסנייפר! חכה, בונים פה, בונים פה. מה קשור? תיקח את הסנייפר! או, אתה... חכה. סתום אתה, יו. תעלה לדרופ, קח את הסנייפר. ואתה מתקיד, וזהו. תעלה כבר! אתה
אתה בקאבר, הם לא רואים אותך. קח את הסנייפר. כן. יופי, קח את המדקיט גם אם יש לך מקום. וזהו. עכשיו תסתכל, מה קורה? תעשה לי לוט, קח את הכדורים. מה זה, אין לו כלום זה. כן. גם ענו לפוד. חבר שלי כנראה פשוט. לך קח את השילד. אלא זה שילד יותר חשוב, שילד יותר חשוב. לקחו אותו. לא, לא לקחו אותו. לך אליו, לך. שוטגן, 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 אליו. זה מלא אותו. וואה, יש פה תקווה. מה לספונות? לא, כנראה שלא. איזה סכימים. לך תמיד להתקטס, תפתח את התקווה. יואו, זה ספייר אתה. כן. זה בסה. טוב, אין לי. הלאה, לך לזה, קדם, קדם. יאללה, טופ 10 פה. תחטוף את האלה של היציאים. הנה, כאלה דברים. יש לי 150 בייס שם. תכוון, תצפת. אין בזה אף אחד. אל תהיה בטוח. הנה. לא? אין בזה אף אחד. יש שם איש. אין שוט, אלן. אין שוט. אוקיי. אין שוט! לא, הם... מה, פאק? מה? עבור עשית, לא? עזור, עזור! יש לי בנגר לידך! אז תתקדם בזאת, אחר! מה אתם טקטיקל? תהיים פעם! לא חושב אתם טקטיקל! אני אתקמפר בנגר פה. תסתכל על העניין שם. הקמפר. היי, מלכודת, קח מלכודת! הייתה שם מלכודת! אוקיי, בסדר. מה יעזור לי מלכודת עכשיו? מה אכפת לך ככה? הרגו את האנשים שם. כן, נכון. תן לנו אופן לעוד. מה הקשר רוב? זה לא ניצחון. כן. וואי, אנחנו קוראים לניצחון. יש לי שני דברים לג'נדרים פה. מה יש לך? סנייפר? מה סנייפר? מה עוד? או! שם. תן לו אדשוט. לא, לא הספקתי. ובנקר לידי יש. יואו, זה קרוב, תן לו את שוט. חכה. עכשיו! לא! לא, זה קרוב! זה עוזר. תחליף לפעם, בלעד. רגעתי, פעם כזה טוב יותר. תכוון עליהם. יש פה איש, וואו. בואי לך. באמת. הוא פה למעלה. הוא דפק לך מהחלונות האלה, מה? ככה הוא לא יכול. וואי. וואו, אני הולך ללכת לי. כן. כל כך. קחתי ג'ינגל, דילי. לא מלך לזה, מלך מאחורה. תעלה אליו, תעלה אליו המדרגות מאחוריך. כן, כן, מפה, תבנה מדרגות, תעלה אליו. למה לבנות הוא כבר עשה לי את השאלה? זה הולך מוצא שני. יואו, אלעד. יואו! יש פה איש. אני רואה לי. אני רואה לי שיש פה מישהו. יואה, ג'י. שואו, מסכו בקודם. יש לך לנשפד? לא. יואה, לא נשפד היה זו איך עכשיו מאוד. יש לי מדורה. מה זה לסייף? תתנו לסייף, חכה להם. וואי. יואו, אולי אז. תמיד כל כך. מה עם גלנדנצ'ר? איפה הוא? תכניס אליהם כדורים.
אין לי, זרקתי אותו בתנועה לסנאי. תאמת. הם פורצים אותך מטח. הם פורצים אותך. אני משות בן, משות בן, משות בן. אתה לא שחק לעשות את לא! שיט! טוב, ביי חברים. נתראה בסרטון הבא.